בוב מרלי, וולט דיסני, סטיב ג'ובס, יודעים מה משותף לכולם? אלה מצטרפים לרשימה ארוכה של אנשים שנפטרו ממחלת הסרטן בטרם עת. כמו שמוות משפעת או אבעבועות רוח נשאר בעבר שלנו, המטרה העיקרית של מחקר זה היא שגם התמותה מסרטן או ממחלות רבות אחרות תישאר מאחורינו. השיטה שפותחה במחקר זה יכולה למצוא מעקב אידיאלי ומותאם למחלות שונות בזמן קצר משמעותית מזה שמוכר לנו עד היום, בימים אחדים בלבד. אז מה עשיתי בעצם? מתוך מאגר עצום שמכיל את כל המוטציות האפשריות על הנוגדן, מצאתי באילו עמדות צריך לשנות את החומצות האמיניות, אבני הבניין שלו, ולמה צריך לשנות אותן. בניתי מפות חום, heat maps, שמראות לפי צבעים אילו שינויים מורידים את היעילות של החלבון ואילו מגבירים אותה, מה שיאפשר להפיק בהמשך חלבון על, אשר יהיה אידיאלי כלפי תהליך התפשטות הסרטן. לשיטה זו שני יתרונות משמעותיים לעומת השיטות המוכרות לנו כיום. היתרון הראשון, מציד המעקבים הוא תהליך שלוקח ימים בודדים בלבד. היתרון השני הוא שהשיטה סורקת את הספרייה השלמה, את כל המוטציות האפשריות, במקום להסתפק בנציגים מתוכה, לכן אין ספק שהיא מדויקת יותר. את השיטה ניתן ליישם על התקפי לב, סכרת ועוד מחלות רבות אחרות ביניהן כאמור סרטן, וכך יהיה ניתן ללמוד על מנגנוני התפשטות של מחלות אלו ולמצוא להן מעקב מותאם.